כמו שאתם רואים, יש פה גוש של חמאה, חפר צורה. שמתי את זה בתוך נייר אפייה בצורה כזאת וסגרתי את זה כך. עכשיו אני לוקחת מהארוך ודופקת את החמאה, מרככת אותה ככה כדי שאני אוכל להמשיך לעבוד איתה. עכשיו אני מקפלת את הנייר אפייה בצורה מרובעת, שזו הצורה שבסופו של דבר החמאה תהיה. עכשיו יש לי את הצורה המרובעת של הנייר אפייה ואני פשוט מרדדת אותה אחרי שקצת ריככתי אותה עם הדפיקות, מרדדת אותה כמו בצק כדי שתקבל את הצורה של נייר האפייה. ובבקשה, יש לנו עכשיו חמאה שטוחה ואחידה בגיבול. נראה איך מקפלים בצק עלים. דבר ראשון, אני מקמחת היטב את משטח העבודה. שמה את הבצק שהכנו מראש, מקמחת גם אותו ומרדדת ואני מניחה את החמאה ככה על הבצק בצורה כזאת. עכשיו אני לוקחת את הבצק וכמו מעטפה אני סוגרת על החמאה. סוגרת היטב את הקצוות של הבצק והנה יש לנו מעטפה סגורה. עכשיו אני דופקת ככה על הבצק כדי לחלק שהחמאה תתחלק באופן שווה בתוך הבצק ומתחילה לרדד. עכשיו אני אעשה את הקיפול הראשון, קיפול 3, 1 ו2. עכשיו יש 3 שכבות של חמאה. אני מסובבת את זה כך שהתפר הוא לצד ימין שלי, ושוב עושה את הפעולה של ללחוץ, לחלק את החמאה באופן שווה ולרדד. מדי פעם אני מקמחת את המשטח כי הבצק הזה מאוד דביק. ושוב אני מרדדת, מנסה כמה שאפשר שהבצק יהיה חלק ואחיד. ושוב אני אעשה את הקיפול 3. 1, 2, 3. בשלב הזה אני יכולה לעשות עוד קיפול, מומלץ להשאיר את הבצק למנוחה.